אז אנחנו רוצים להמשיך את הנושא של תפילה. אומר המדרש, ויעל אלוקים מעל אברהם. אמר יש לקיש, האבות הן הן המרכבה. שנאמר, ויעל אלוקים מעל אברהם. כאילו נמצא מעליו, כמו שאדם רוכב על משהו, נמצא מעל. אותו דבר, והנה השם ניצב עליו. האבות הן הן המרכבה. מה זה הדבר הזה שנקרא מרכבה? מרכבה. אנחנו יודעים שיש דבר כזה שנקרא מעשה מרכבה. מה זה דבר כזה שנקרא מעשה מרכבה? מה מדובר פה? הרי זה ברור שבשמיים אין מרכבות ואין סוסים ואין בתים ואין שום דבר. וכמובן שהמושג מרכבה זה מושג שהוא מושג מושאל, משל. זה משל שמבטא איזשהו רעיון. אז רבי יצחק קוטנר בספר שלו, פחד יצחוק, אז שם הוא מבאר את הדבר הזה. מה זה המושג מרכבה? אז הוא אומר, הנה הדרך זה אחד מהדברים שממעטים את השם. אנחנו מוצאים אצל אברהם אבינו, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, הולך לך מארצך, מלתך, מבית אביך, הוא מוציא אותו ממקומו. אז רשי אומר, אחד מהדברים שהדרך עושה לאדם, זה שזה ממעט לו את השם. הוא לא מוכר איפה שהוא נמצא, הוא לא נראה טוב בדרך. כשאדם נמצא בבית שלו, בבית, אנחנו אומרים, ובהיכלו, הוא לא אומר כבוד. ההיכל, הבית של האדם, שם יש את כל הריהוט, כל הדברים, רואים איזה בית אדם גר, רואים את ה... שם זה המקום של הכבוד. כשאדם יוצא לדרך, אז הכל מתברבר, בדרך זה לא המקום, כמו שהסיפור הידוע עם החפץ חיים, שפעם בא אליו איזה עשיר גדול ואמר לו, הוא ראה שהבית של החפץ חיים דל שבדלים, במקום שולחן הייתה תיבה, קופסה של ירקות, מעץ, שהייתה מכוסה במפה, זה היה השולחן, והכיסאות, זה היה שתי קופסאות, ועליהם ישבו. אז אמר, כבוד הרב, עם רב כזה גדול, איפה ריהוט? מה זה הדבר הזה? על מה אנחנו מדברים פה? אז אמר לו, החפץ חיים, אמר לו, ואיפה הריהוט של כבודו? אתה אדם עשיר גדול, יש לך בוודאי ריהוט גדול, מפואר ויפה, איפה הריהוט שלך? אמר לו, מה זאת אומרת? הריהוט שלי נמצא בבית. אומר לו, ולמה הריהוט שלך לא הולך איתך לכל מקום שאתה הולך? אמר לו, מה זאת אומרת? אני עכשיו בדרך. בדרך לא לוקחים את הריהוט, הריהוט בבית. אמר לו, החפץ חיים, גם אני בדרך. הבית שלי זה שם, לא פה. ואני בדרך, בדרך לא לוקחים את הריהוט. הריהוט תמיד בבית. השאלה איפה הבית? בדרך זה, דרך זה, האדם לא מתפאר בדרך. לא, זה מקום שהוא ממעט את הכבוד. ולכן הקדוש ברוך הוא מברך את אברהם, אבינו אומר לו, והגדלה שמך, והגדלה שמך, שהוא אומר לו, אתה בדרך, איפה שתהיה בדרך, כן, לא יתמעט שמך, אלא ההפך, הגדלה שמך. אז אם כן, כשבן אדם, כן, מקום הכבוד, זה הבית, ובהיכלוק הוא לא אומר כבוד. ואילו כשאדם נמצא בדרך, בדרך אין כבוד, בדרך זה מקום שהוא ממעט את הכבוד. אין שם את מקום הכבוד, מקום הייחוד. אין שם את זה. כאן מגיע המושג מרכבה. כשיש אדם שרוצה לצאת ממקום ולהגיע למקום אחר, אבל בדרך שהוא רוצה להסתובב, הוא רוצה שהדרך תהיה מקום מכובד. ככה הוא רוצה. כן, כשאדם, כן, הוא רוצה דווקא להתכבד בדרך. איך מתכבדים בדרך? איך יש דבר כזה שנקרא כבוד בדרך? למושג הזה יש מרכבה. מה זה מרכבה? כן, למשל, אני אקח דוגמה, מלכת אנגליה. מלכת אנגליה, כהן, כל מי שמגיע אליה, ארמון בקינגהם, או כל מקום, ארמון אחר שיש לה, ווינדזור, לא משנה איפה. איך אומרים, כבר בשער, אז הוא רואה שם כבר את השומרים, עם הלבוש המהודר, והשערים, והכניסה, והמבואה, וכל ה... כל עוד הרבה לפני שהוא רואה את המלכה עצמה, הוא כבר כולו מתפעה מהכבוד, מהמקום המכובד הגדול שיש. אבל כשהמלכה רוצה לצאת מהארמון, בחוץ היא לא יכולה לקחת את הארמון איתה לכל מקום שהיא הולכת. איך עדיין ייראה כבודה בכל מקום שהיא הולכת? לשם כך יש מרכבה. אז היא טיסה או במרכבה מאוד מאוד מפוארת, עם סוסים אבירים, או שהיא טיסה באיזה רולס רויס מפואר, שכל מי שרואה, כן... אומר, כאן בתוך הרכב, בתוך המרכבה, יש מישהו מאוד מאוד מכובד. מרכבה זה מקום שהוא, כן, אדם שהוא מאוד מכובד, יוצא למקום שיש בו מיעוט של כבוד, כדי להתפאר באותו מקום, אז הוא מסתובב במרכבה.
הוא מסתובב במרכבה. המרכבה עניינו מקום שיש מיעוט של כבוד. אם רוצים לצאת ולהתפאר, אנחנו רואים את זה בעולם שלנו, בעולם הפשוט שלנו. גברים, מטבע הדברים, הם לא, איך אומרים מה? הבית זה כמו מקום שהם הולכים לישון שם ולנוח ולאכול, אבל העולם שלהם הוא תמיד בחוץ, לא בבית. נשים לעומת זאת, מרכז הכובד של החיים שלהם זה הבית. הם גם יוצאות החוצה והם גם אוהבות לצאת, אבל עדיין הבית זה, זה המקום, המשקל הכובד בחיים שלהם זה הבית. נשים מאוד מפארות את הבית, וחלוק הוא לא אומר כבוד מאוד חשוב להם. לבעל זה פחות חשוב, לא שלא חשוב, אבל פחות. אבל הבעל יוצא החוצה. איך הוא יראה את המעמד שלו? הבעל משקיע במרכבה. הבעל משקיע ברכב. הרכב מאוד מאוד חשוב לגברים. לנשים גם חשוב רכב. אבל לגבר זה עוד יותר חשוב. לגבר גם חשוב בית. אבל אישה זה יותר חשוב הבית מאשר הרכב. איפה זה נמצא פה? מכיוון שאנחנו כבני אדם, כן, אנחנו זקוקים לתוספים שסביבנו כדי להרגיש את עצמנו מכובדים. אז אנחנו מפארים את הבית שלנו, מפארים כל דבר שנמצא סביבנו, את הבגדים שלנו. כל דבר שנמצא סביבנו, אנחנו מפארים אותו. לעומת זאת, כשיש לנו את היוצאים מהבית, יוצאים מהמקום, מה יכבד אותי? המרכבה. זה בעצם מושג המרכבה. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, כל מה שיש בעולם, בעצם הקדוש ברוך הוא מנהל את זה. אבל יש דבר אחד שהוא משאיר את זה, הוא לא... זה יראת שמיים. יראת שמיים זה מסור לנו. זאת אומרת, גילוי כבוד השם בעולם הוא מקום שהוא חסר כבוד. כי היראת שמיים זה בידיים שלנו. אנחנו בידינו זה לפאר ולרומם ולשבח את בורא עולם. או שנעשה את זה או שלא. מקום הכבוד בעולם הוא מקום חסר. המרכבה, מעשה מרכבה, הכוונה היא כשהקדוש ברוך רוצה לאשר את השכינה שלו בעולם ושכולם יכירו במקום שהוא מיעוט הכבוד, לא בשמיים, לא על השמיים כבודו, בארץ, בארץ. בארץ צריך לשבח אותו, צריך לגלות שיש בורא לעולם. זה נקרא המרכבה. המרכבה, הכוונה היא במקום שהוא לא מקומו הטבעי של בורא עולם, בשמיים, אלא המקום בארץ, המקום הגשמי הזה. האבות אינן המרכבה. מי מגלה כבוד שמיים בבריאה? האבות הקדושים. וחז"ל מביאים את זה בצורה מאוד מאוד... כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא בראו אלא לכבודו. זאת אומרת, מטרת הבריאה זה לגלות כבוד שמיים. העולם מטבעו ברחש, בחש, בטרפת ובשגעת שיש בעולם הזה, זה הכל חוץ מאשר לגלות כבוד השם. כל אחד מגלה את כבודו שלו. כל אחד דואג לעצמו. לא רואים כאן את בורא עולם. ועבודת השם של כל אחד מאיתנו היא לגלות את כבוד שמיים בעולם. זה, לזה באנו כאן בעולם. לזה העולם נברא. לגלות כבוד שמיים איפה שאין כבוד שמיים. בשמיים לא צריך לגלות כבוד שמיים. שם הכל שקוף, הכל נראה. המלאכים לא צריכים להתאמץ בשביל זה. אנחנו צריכים להתאמץ כדי לגלות כבוד שמיים. זה לא המקום הטבעי. אנחנו מרגישים את כל הדברים. אני מרגיש הכל חוץ מאת בורא עולם. קשה לי. ופה העבודה של הבן אדם לבוא לגלות. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא בראו אלא לכבודו. ואיך אנחנו מגלים את כבוד שמיים? ברגע שאנחנו נמצאים בעולם הזה, והעולם אנחנו נמצאים כאן, וכל מי שרואה אותנו בעצם רואה שזה יש פה עבד השם. כן, חז"ל על הפסוק. אמר רבי חנינא ברב חנינא, מה ידכתיב אחרי השם אלוקיכם תלכו? מה זה אחרי השם אלוקיכם תלכו? וכי אפשר לו לאדם להלך אחר השכינה? והלא יש אוכלי, אי אפשר ללכת אחרי השכינה. מה זה ללכת אחרי השכינה? אלא ידבק ממידותיו. לך אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כשאם רואים בן אדם מתנהג בצורה מיוחדת, כן, או, רואים שכינה על הבן אדם הזה. רואים, זה עבד השם. הוא מגלה את מידותיו התרומיות של בורא עולם. אבא שאול אומר, זה כלי וענווהו. המילה וענווהו זה כמו מורכב מאני והוא. זה כלי וענווהו. מה זאת אומרת? הווה דומה לו, מה הוא רחום, הפתה רחום, מה הוא חנון, הפתה חנון. זאת אומרת, הדרך שבה אנחנו מגלים את בורא עולם בעולם זה, כשאנחנו מתנהגים בעולם הזה כמו שבורא עולם רוצה. דבקים בו. ואז דרכנו מתגלה השראת השכינה בעולם. זה העבודה של הבן אדם. התומר דבורה, הרמק, הוא בא ואומר, רבי משה קורדוברו, הוא בא ואומר, כל היו דגים אל מידות של רחמים, רחום וחנון, כל המידות האלה, כשהוא בא לבאר אותם, אז הוא אומר, האדם נברא הרי בצלם. בצלם אלוקים עשה את האדם. אז הצלם זה גם החלק החיצוני שלנו, שהוא מבטא איזשהו רעיון מאוד גבוה,
אבל בראש ובראשונה זה החלק הפנימי, אדם שהוא רק מבחינה חיצונית בצלם, אבל מבפנים הוא כל כולו רכב, לא עשינו שום דבר. עיקר הדבר זה בחלק הפנימי. ופה הוא מגיע, מתחיל לבאר את כל י' ג' מידות של רחמים, שזה מידות הקדוש ברוך הוא, איך אנחנו צריכים ליישם אותם בחיים שלנו, הלכה למעשה. ובזה אנחנו הופכים להיות מה בעצם? כמו מרכבה לשכינה. אנחנו בעצם מגלים את כבוד השם בשכינה. כל מקום שאדם הולך, רואים, או, יש אלוקים. רואים, כן, אדם שלא מת, או רואים את העדינות שלו, רואים ילד שהוא קדוש וטהור. מרגישים פה, יש כאן, יש אלוקים בעולם. איך? דרך פני האדם. ולמה הדבר הזה הוא קשור דווקא לאבות הקדושים? למה האבות אין הן המרכבה? כולנו מרכבה. מה זה דווקא באבות? אז אומר המדרש, זה במיוחד התבטא אצל האבות. אמר רבי אבא בר כהנא, עיקר שכינה בתחתונים היה. זאת אומרת, בעיקר כשבורא עולם ברא את העולם, הוא ישרה את שכינתו כאן, זה הייתה כל מטרת הבריאה. אבל מה קרה? כמו שכתוב בתורה עצמה, כיוון שחטא האדם הראשון, נסתלקה שכינה לרקיע הראשון. חטא האדם הראשון כביכול דחק רגלי שכינה. האדם בעצם מתנהג כמו שהוא רוצה ולא כמו שאלוקים רוצה. אז כביכול אמר, אני הבעל הבית פה, אז הבעל הבית זז. הסתלקה שכינה לרקיע הראשון. חטא קין, נסתלקה השכינה לרקיע השני. הכך דור אנוש, לשלישי. דור המבול, לרביעי. דור הפלגה, לחמישי. סדום, לרקיע השישי. המצרים בזמן אברהם אבינו, שהם הרשיעו מאוד, לרקיע השביעי. וכנגדם עמדו שבעה צדיקים. ואלו הן, אברהם, יצחק ויעקב, לוי, קהת, עמרם ומשה. וכל אחד בדורו שלו מגיע ומוריד, מחזיר את השכינה בחזרה. את המסע מתחיל אברהם אבינו. עמד אברהם והורידה משביעי לשישי. יצחק משישי לחמישי, יעקב מחמישי לרביעי, וכן על זה הסדר, כל השבעה צדיקים, עד משה רבנו שהוריד אותם חזרה לארץ, שזה מתן תורה. ואנחנו, כן, ממשיכים את המסע הזה בשמירת תורה ומצוות. פה אנחנו מגלים את גילוי שכינה בעולם. כן, אז אנחנו אומרים, עשרה שכינה עמהם, שלושה יושבים ולומדים, יש גם שכינה עמהם, שניים יושבים ולומדים, גם שכינה עמהם, אפילו אחד יושב ולומד, שכינה עמו. אדם נמצא מקיים תורה ומצוות, השכינה שורה איתו ביחד. וככה אנחנו בעולם מגלים, זה מטרת הבריאה, כל יהודי ויהודי, כל מצווה, כל מעשה שהוא עושה, הוא כמו מרכבה לשכינה. אז היות שאת המסע הזה התחילו האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הם נקראים מרכבה. האבות הן המרכבה. עכשיו, אצלהם זה מתבטא בצורה גם, לא רק מבחינה שהם התחילו את התהליך. אצל האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, כל אחד מהם ביטא מידה מסוימת. אבל לפני שניגע עוד במידות שלהם, של כל אב ואב, אז הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, הוא כותב לנו, ויש בזה דברים עמוקים מאוד בהנהגה הזו של האבות. אבל המעט הוא כותב שניתן לנו להבין, קצת אנחנו יכולים אבל כן לנסות להבין משהו כאן, שהאבות הקדושים זכו לדבק כל דעתם, ליבם והווייתם בבורא יתברך בלי שום הפסק כלל. האבות הקדושים, הם היו דבוקים בבורא עולם כל הזמן. אנחנו לפעמים עושים מצווה, ואחר כך אנחנו לא. אנחנו עושים את החיים שלנו ואת עבודת השם שלנו. זה אנחנו מחלקים את הזמן שלנו, כל אחד לפי איכות החיים שלו. אבל האבות הקדושים דבוקים לגמרי. וכל מציאותם הייתה מסורה להשם. עד בלי להשאיר מקום לעצמיותם. לעצמי שלהם לא נשאר שום דבר. הם כל כולם דבוקים בבורא עולם כל הזמן. ובתנותיהם, כל תנועה שהם עשו, אף בעניינים הנראים לעין כי עסקי העולם הזה, הייתה מתגלת קדושת השם יתברך. זאת אומרת, כל מעשה שהם עשו, אפילו מעשה פשוט של האכילה, השתייה, כל דבר אפילו שהוא טבעי. גם בזה, כל הזמן המחשבה שלהם, הטהרה שלהם הייתה עם בורא עולם. ובהשראת שכינתו. עד שהוא ייחד שמו עליהם. וזה מה שאנחנו אומרים בתפילה, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. כביכול, אתה רואה את אברהם, אתה רואה מידה של בורא עולם. כביכול, אברהם ואלוקים, אתה רואה את אלוקים על אברהם, ממש. כי אברהם אין לו כלום מעצמו, הוא ביטל את עצמו לגמרי. וכל מה שהוא עושה זה דבוק באלוקים. אז בעצם אתה רואה, כביכול רואה את אלוקים. אתה רואה את אברהם, אבל אתה רואה את אלוקים. אתה רואה את יצחק? כל מעשה שהוא עושה, כל נהיה, כל זיעה שלו, הכל זה דבוק בורא עולם, במחשבה שלו. אתה רואה את יצחק, אתה בעצם כאילו יכול רואה את בורא עולם. האבות הן המרכבה.
אצלהם זה התבטא בצורה מופלאה, כן? לא רק שהם התחילו את התהליך הזה של להחזיר את הקדוש ברוך הוא אל העולם, אחרי שבני האדם דחקו את השכינה מהעולם, ניתקו את העולם עם בורא עולם, אלא שבאבות באמת, כן? בורא עולם היה, הם נדבקו בכזאת צורה בבורא עולם, שכבר אין הם. בורא עולם כביכול רוכב עליהם, מתגלה שמו, כל מי שברוך, אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ. כשראו את אברהם, ברכו את בורא עולם. כביכול התגלה, בורא עולם התגלה דרך אברהם, יצחק ויעקב. וזה מה שאנחנו אומרים בתפילה. ברוך אתה השם אלוקינו, דיברנו בשיעור הקודם, על האלוקינו, היחס שלנו אל בורא עולם, אנחנו מדברים איתו, אנחנו קשורים אליו, אנחנו תלויים בו. אנחנו תלויים בו, וגילוי שכינתו בעולם תלויה בנו. אנחנו אחד בשני. ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. וכאן בעצם אנחנו מתחילים, כן, כשאדם מתחיל תפילה, פה בעצם במילים האלה אנחנו מתחילים לבנות את התמונה, איך אנחנו מסתכלים על עבודת השם שלנו. הרי אמרנו, כשאנחנו מתפללים זה בעצם כמו שיחה. לפני השם ישפוך שיחו, אנחנו משוחחים עם בורא עולם. אז עוד ב... מי עומד מול מי? אנחנו עומדים מול הבורא עולם. ואז בעצם, מה הוא רוצה מאיתנו? כמו שאנחנו רוצים באיתו של זה, זה אחר כך יש את הבקשות, מה אני רוצה ממנו. אבל לפני כן, כשאני מגיע אליו, אני אמור לדעת מה הוא רוצה ממני. אני אמור להיות המרכבה שלו. אני אמור לגלות אותו בעולם. ואנחנו מזכירים את תחילת התהליך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, שהוא יחד את שמו עליהם, ואנחנו כבנים שלהם ממשיכים את זה. אנחנו ממשיכים את התהליך הזה, ממשיכים אותו על ידי האחרון בשבעה הדמויות, זה היה משה רבנו שנתן תורה, ואנחנו עם התורה בעצם מגלים את גילוי שכינתו בעולם. הרמח"ל הוא, איך אומרים, כדרכו, המקובלים, כן? רבי משה חיים לוצאטו. אז בספר דרך השם, אז הוא כותב שם ספר שיותר יותר רך יחסית לספרים שלו. אז הוא כותב שם, אני אקרא לכם את המילים וננסה קצת. והנה צריך שתדע שסוגי ההשפעה העליונה שתחתיהם נכללים כל מיני ההשפעות ופרטיהם הם שלושה. כביכול, הדרך שכל מה שאני רוצה שיגיע ללמטה, כל מה שאני רוצה זה הבקשות שאני הולך לבקש. כל הפרטים של הבקשות שיכולות להיות לאדם בעולם. כדי שזה ירד, זה יורד דרך שלושה שלבים. דרך שלוש מידות. כל סוגי ההשפעה העליונה שהם באים לספק את כל הצרכים של התחתונים שלנו, שזה מעמד הבקשות של אחר כך, נכללים כל מיני ההשפעות ופרטיהם רק בשלושה דברים, והם הנרמזים בשלוש אותיות בשם ברוך הוא. שם ברוך הוא זה שם הוויה, כן? השם המלא, היה, הווה ויהיה. הכוונה, השם שמהווה את הבריאה. זה השם שאיתו בורא עולם מהווה את הבריאה. כל הבריאה חיה מהשם הזה. השם הזה יש לו ארבע אותיות. השלוש אותיות הראשונות, היוד, והי, והוו, אלה שלוש אותיות שהן בעצם דרכם זה יורד. וכל זה יורד לאן? אל ההי האחרונה. ההי האחרונה זה אנחנו. אנחנו זה ההי האחרונה. זה נקרא מה שנקרא ספירת המלכות. אנחנו מקבלים את כל זה. וזה נקרא ספירת המלכות כעל ידי שהוא משפיע אלינו, אנחנו מגלים את המלכות בעולם. זה בעצם ספירת המלכות. ספירת המלכות זה כאן, אתם מכירים, יש את הבא... ספירת העומר אומרים, מלכות, מה זה מלכות? כן? המלכות הכוונה היא שפה מתגלה המלכות. דוד המלך זה בספירת המלכות. כי דוד המלך בעצם מגלה, כן? הוא הולך המשיח. הוא יגלה את השראת השכינה בעולם, את מלכותו של בורא עולם בעולם. עכשיו, אנחנו המקבלים, אנחנו מקבלים את מלכותו עלינו. מלכותו של בורא עולם עלינו. אז בעצם יש שלוש, כן? יש מדרגות שדרכם הדברים יורדים. עוד ראשונה, עוד שנייה, עוד שלישית. האות הראשונה והשנייה, אם תשימו לב, זה האות י' והאות ה'. שתי האותיות האלה זה בעצמם שם. י' וה' זה בעצמו שם. האות השלישית זה ו'. ו' תמיד זה ו' החיבור. ו', המילה היחידה בלשון הקודש, שמתחילה במילה ו', בלשון הקודש, לא בעברית, זה ו'. ו' זה ו' גרירה, ו' החיבור, ו'. ו'וי העמודים, זה ו'ים שמחברים. כביכול הווה ולוקחת את היוד ואת ההי הראשונים של שם הוויה ומחברת אותם להי התחתונה. זה ה... בצורה פשוטה, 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 כן? אנחנו לא מקובלים ולנו יד בקבלה, אבל איך אומרים? במילים הפשוטות, מה שרבותינו לימדו אותנו, בלי להבין, רק את המילים עצמם. וכנגדם, כנגד השלוש אותיות הראשונות,
יש את שלושת המילים שאנחנו אומרים בתפילה. הגדול, הגיבור והנורא. שהם כנגד אברהם, יצחק ויעקב. גדול, גיבור, נורא זה אברהם, יצחק ויעקב. בלי עכשיו להיכנס איפה במילים גדול, גיבור, נורא נכנס אברהם, יצחק ויעקב, אבל אנחנו מאמינים לרמח"ל. ככה הוא אומר, ככה זה. זאת אומרת, בתפילה, כן, אנחנו אומרים, אנחנו המעשה מרכבה. האבות הקדושים הם הם המרכבה. דרכם מתגלה בורא עולם בעולם. היות שהם כל כך דבקים בבורא עולם, הם מידות, כן, שדבקות בבורא עולם כל כך, דרכם כביכול, כל מה שאמור לרדת לעולם, יורד דרכם לעולם. דרכם, דרך אברהם, דרך יצחק ויעקב. זה מתגלה במילים גדול, גיבור ונורא. פה זה יורד. ככה זה יורד אל העולם. ככה אומר לנו הרמח"ל. זה, כן, עוד עומק לביטוי של מעשה מרכבה. מעשה מרכבה. עכשיו, כשאנחנו הרי באים ורוצים הרי לזכות לכל השפע האלוקי, אנחנו הרי באים להתפלל, אנחנו רוצים הרי לבקש. אמרנו שעיקר התפילה זה הבקשות. הבקשות זה בעצם, זה החלק שלנו במעמד התפילה. מה אני רוצה? אני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה. כן, אבל כדי שכל זה יגיע אליי, אני צריך שזה יגיע דרך משהו. זה מגיע דרך הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, איך הוא משפיע אלינו? הוא משפיע אלינו כי אנחנו בעצם שותפים שלו. יש את הטבע, עולם הטבע. אנחנו אמרנו, דיברנו בשורה הקודם, אנחנו לא שייכים לעולם הטבע. היות שאנחנו לא שייכים לעולם הטבע, אין לנו חלק בטבע. אנחנו זקוקים לכל דבר שאנחנו זקוקים, אנחנו זקוקים בעצם לדברים שיבואו ישר מבורא עולם. החיבור שלנו לבורא עולם זה דרך האבות הקדושים. אברהם, יצחק ויעקב. ובתפילה אנחנו אומרים את זה. עכשיו אנחנו לא צריכים, הלוואי ונזכה, כן, להיות בכל המילים האלה, כן, ולדעת את כל ההבנות האלה של כל המילים, על פי המקובלים וכל הדברים. לי חשוב, איך אומרים, שאנחנו לפחות את ה... כשאנחנו מתפללים בתפילה, אז את המוזיקה, כן, את הנעימה. מה אנחנו אומרים להרגיש כשאנחנו אומרים את השלוש ברכות ראשונות? הגדול גיבור נורא, שזה בעצם צורת ההשפעות שיורדות, שזה אברהם, יצחק ויעקב, אומר הרמח"ל, אלה הם השלוש ברכות הראשונות של 18. הראשונה כנגד אברהם, שנייה כנגד יצחק, שלישית כנגד יעקב. זה הצד כביכול שעומד מולנו. אנחנו הרי משוחחים, ולפני השם, ישפוך שיחו, אנחנו משוחחים. הצד שכביכול משפיע אלינו זה כנגד אברהם, יצחק ויעקב, שמוריד, הם אלה שהתחילו את המסע להחזיר את בורא עולם לעולם. אנחנו מצטרפים לזה בבקשות, מי אתה חונן והלאה. זה כנגד האי האחרונה. זה כנגד האי האחרונה, זה האות ה' בשם י' כ' ו' כ'. תפילת 18 היא בנויה על המתכונת של שם י' כ' ו' כ', שם הוויה. הוא המהווה של העולם. הוא זה שנותן לעולם חיות. אז יש שלוש ברכות ראשונות כנגד שלוש אותיות ראשונות, בלי עכשיו להיכנס לכל הפרטים, אבל תראו אותה רק את המבנה. והאי האחרונה שזה בעצם כנגד המקבלים, זה ספירת המלכות, זה אנחנו, שם מגיע מצב הבקשות. זאת אומרת שכשאנחנו, כן, עובדים את עבודת השם שלנו, אנחנו באים להתפלל. צריך לדעת. התפילה בעצם, כן, אנחנו, אם אתם שמים לב, אנחנו היום כבר עושים כבר הקדמה רביעית לתפילה. רק עכשיו, בהקדמה הזאת, אנחנו כבר טיפה, איך אומרים, קצת מדברים על תפילה בטעם עליון טיפה, כבר יותר כבר. אבל להבין מה זה המצב הזה של תפילה. תפילה בעצם זה חיבור. החיבור שלנו לבורא עולם זה דרך התפילה. אין לנו חיבור אחר. אנחנו לא שייכים לעולם, אנחנו לא חלק מהעולם. העולם מנסה להקיא אותנו, העולם מנסה לפלוט אותנו, הוא לא רוצה אותנו, הוא לא חפץ בנו. החיבור היחיד שיש לנו זה רק דרך התפילה. והתפילה בנויה בצורה פלאית. כנגד זה שאנחנו עומדים מול בורא עולם, ודרך התפילה אנחנו מגלים את בורא עולם. תחשבו על הסיטואציה הזאת, כן? אדם נכנס, כן, לבית כנסת. אדם אקראי מגיע. בורא אנשים עומדים, מדברים לעצמם. אז הוא אומר, הגעתי לבית משוגעים כנראה. שבחולי נפש, למי הם מדברים? ממלמלים. ממלמלים. כשאלי ראה את חנה ששפתיה נאות וקולה לא ישמע, הוא חשב שהיא שיקורה, אמר לה, מה זה ככה? זאת אומרת, כשאדם מדבר ומדבר לעצמו, זה לא נורמלי. זה לא נורמלי. אבל כשאנחנו מגיעים ואתה שם שלט מעל הבית כנסת, ואתה אומר, פה זה מקום שמדברים עם בורא עולם. תפילה להעניק יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. כל מי שרואה אדם מתפלל, אז הוא בעצם רואה אדם, שאיך אומרים, שעיניו למטה וליבו כלפי מעלה, והוא מדבר עם בורא עולם. כל מי שרואה את זה אומר, אוי, יש פה אנשים שמחוברים לבורא עולם. אז דרך הבית כנסת הוא רואה השראת שכינה בעולם.
בית כנסת זה נקרא מקום מקדש מעט, כמו בית המקדש. מה זה בית המקדש? מקום השראת השכינה. זה היה מקום בעולם שכל מי שנכנס ראה בורא עולם. רק שם היה ניסים, עשרה ניסים, היה כל יום בית המקדש, ראו פלאי פלאות. אי אפשר היה להגיע לבית המקדש ולא להאמין שיש בורא לעולם, פשוט ראו. לנו אין בית מקדש, יש לנו מקדש מעט. זה בית כנסת, ובית כנסת בו אנחנו מתפללים. התפילה בעצם זה המקום שבו המושג הזה מרכבה, מרכבה של השכינה. כן? מי כהשם אלוקינו המקביעי לשבת? הקדוש ברוך הוא, איך אומרים? מקומו לא בעולם, זה לא המקום שלו. העולם זה כמו שאנחנו מכירים את העולם. אבל מה? בורא עולם ברא את העולם כדי שבתוך עולם שכל כך מתנגד לבורא, דווקא פה תתגלה השכינה. דווקא פה יתגלה בורא עולם. זה העבודה. בשמיים לגלות שכינה זה לא חוכמה. המלאכים כשהם שרים, הם רואים בורא עולם. אין להם שאלות, אין להם שמה. זה לא חוכמה. החוכמה היא לחיות את העולם הזה ולראות בורא עולם בעולם הזה. זה חוכמה. אדם עושה משהו, אז הוא מרגיש שאני עשיתי. אם לא הייתי עושה, אז לא היה לי. אז הוא ממש מרגיש את עצמו, הוא מרגיש את הבורא. ואז ברגע של אחרי זה הוא אומר, לא, הכל מאיתו יתברך. הידיים שלי זה ממנו, והנשימה שנשמתי, והחמצן, והגוף, הכל זהו, אני כלום. אדם שהוא חי בכזאת צורה, הוא מגלה שכינה. הוא הופך להיות מרכבה לשכינה. מרכבה לשכינה, אמרנו, ביארנו מקודם, זה כשאדם, כן, בהיכלו כולו אומר כבוד. מקום הכבוד הטבעי של אדם, זה הבית שלו, זה ההיכל. שם תולים את התמונות, שם מביאים את הספות, הקורסאות המפוארות, כלים מפוארים. כשאדם יוצא לדרך, בדרך זה מקום של מיעוט כבוד, שם אי אפשר לקחת את כל הבית איתו ביחד. מה מגלה את כבודו כשהוא יוצא למקום שיש חוסר כבוד? ברחוב. אז הוא יוצא ברכב מפואר. הרכב המפואר, המרכבה המפוארת, היא מגלה שהיושב במרכבה הוא אדם מכובד. כביכול בורא עולם בעולם שלנו. העולם שלנו זה עולם שכל כולו רשע. כל כולו ניתוק מבורא עולם. עולם זה מלשון העלם, הוא מעלים את בורא עולם. אנחנו רואים כל דבר למה יש גשם? כי יש עננים. למה יש עננים? כי הרוח, בסדר, אבל איך? לא, כי העדים, מחזור המים. אנחנו רואים סיבת הוצאה. אנחנו רואים סיבות ותוצאות, אבל לא רואים בורא. לא רואים בורא. ומישהו מגיע ואומר, כן, אבל הכל ברא, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה צריך בן אדם עם תודעה שיכניס את התודעה של כל מה שקורה פה, סיבת הוצאה, יש בורא לעולם. כשבן אדם מגיע ואומר את זה, הוא הופך להיות המרכבה של השכינה. הוא מגלה שכינה בעולם. זה מקום של מיעוט הכבוד. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. בעולם שלנו יראת שמיים תלויה בנו. זה מקום שבורא עולם לא מגלה את עצמו. הוא לא מגלה, אנחנו צריכים לגלות אותו. זה העבודה שלנו. זה מקום של מיעוט כבודו יתברך. תפילה זה בעצם העוגן. אדם מתחיל את היום עם תפילה. באמצע היום, בתוך כל הבלגן, עוצרים את הכל. תפילה, עוד הפעם, הוא קושר את הכל לבורא. סוף היום, סגר את היום, גמר הכל. או שהוא מבואס, או שהוא שמח. לא, הכל בורא עולם. תחילה, אמצע וסוף. ככה זה כל היום שלנו. זו עבודת התפילה. אנחנו עסוקים בהשראת שכינה. אנחנו כמו מרכבה לשכינה. וזה הקשר שלנו עם האבות שהם, הם המרכבה. כמו שדיברנו בתחילה. בגמרא, במשנה, במסכת חגיגה כתוב שאין דורשים כל מיני דברים, הלכות, כל מיני דברי תורה, באיזה פורום הם דנים בהם. למשל, מעשה בראשית. אז רק אין דורשים בשניים. מעשה מרכבה, אין דורשים אפילו ביחיד, אלא אם כן חכם ומבין מדעתו. צריך שהוא יהיה חכם ומבין מדעתו. ואם הוא חכם שמבין מדעתו, אפשר ללמד אחד רק, גם לא שניים. אחד על אחד. אבל רק שניים, הוא חכם ומבין מדעתו, אז למה צריכים ללמד אותו? הוא מבין לבד. אלא אם כן חכם, מבין מדעתו. התשובה היא, יש דברים שהם כל כך עדינים, וזה הנושא של מעשה מרכבה, דברים שהם מאוד עדינים. אנחנו הסברנו את זה בצורה החיצונית שלה. אבל דברים שהם מאוד מאוד עדינים. דברים רוחניים. דברים כאלה, אני אתן את המשלים הכי יפים. זה כמו, וזה כמו, וזה כמו, וזה כמו, ומישהו יגיד, אז הבנתי. לא. אתה יכול להבין את הכמו וכמו, אבל אתה לא מבין את הדבר עצמו. את המשל תבין, את הנמשל לא. הגאון מבילנה, כן? הוא אמר על הרמח"ל. הרמח"ל היה חי מעט שנים לפניו. בחיי הגאון הרמח"ל נפטר. והוא כמעט בנותו תקופה. אז אמר שהאריז"ל, כל מה שהוא כתב,
כתב את זה בשפה של משל. הוא אמר, הרמח"ל הבין את הנמשל שלה. מה האריז"ל התכוון? אין עוד מי שמבין את הנמשל. הרמח"ל. הרמח"ל הבין את הנמשל. ככה הוא דיבר על דורו שלו, ככה דיבר הגאון מווילנה. ככה הוא מאוד העריך את הרמח"ל. הבין את הנמשל. אז גם כשמלמדים במעשה מרכבה שזה דברים מאוד מאוד עדינים, אפשר להסביר אותם. אפשר להגיד רק כמו. אי אפשר להסביר את הדבר עצמו, אלא רק משל. כדי להבין משל נכון, צריך שיהיה חכם ומבין מדעתו. שיש לו את הכלים לתפוס את המשל, ולנסות לבנות בתוך עצמו עם החוכמה שלו וההבנה העצמית שלו, להבין את הדבר עצמו, וזה לא כל אחד מסוגל. אז אין דורשין במעשה מרכבה, אלא ביחיד, אבל לחכם הוא מבין מדעתו. אז ככה זה כתוב. ועל זה מספר את הגמרא מעשה. מעשה ברבן יוחנן בן זכאי, שהיה רוכב על החמור והיה מהלך בדרך, ורבי אלעזר בן ערך מחמר אחריו. גדול הדור זה היה רבן יוחנן בן זכאי. תלמיד שלו זה רבי אלעזר בן ערך. ורבן יוחנן בן זכאי, הוא היה גדול הדור בתקופת חורבן בית שני. הוא היה גדול הדור אז. אז הוא היה רוכב על החמור, והתלמיד הולך לידו. אמר רבי אלעזר בן ערך לרבי יוחנן, לרבן יוחנן בן זכאי, אמר לו, רבי, שני לי פרק אחד במעשה מרכבה. אנחנו פה עכשיו הרי אחד על אחד, אנחנו לבד. בוא תגיד לי משהו מעשה מרכבה. אמר לו, לוקח שניתי לכם ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. אני צריך לבדוק שאתה חכם מבין מדעתך. נכון, אנחנו אחד על אחד, התנאי הזה מתקיים פה, אבל מה אם החכם מבין מדעתו? אמר לו, רבי, אמר התלמיד, רבי אלעזר בן ערך, רבי, תרשייני לומר לפניך דבר אחד שלימדת אני. אני אגיד לך משהו שלימדת אותי, ואתה תגיד לי אם אני מצליח, אם אני נקרא חכם מבין מדעתו. אמר לו, אמור. אמר לו רבן יוחנן בן זכאי, בסדר, תגיד. מיד ירד רבן יוחנן בן זכאי מעל החמור ונתעטף וישב על, על האבן תחת הזית. ירד מהחמור. נתעטף, הכוונה היא כמו שאנחנו לפני תפילה, שמים כובע, מלבוש מיוחד לתפילה, שום שמה בגד של חשיבות, וישב מתחת לעץ הזית. אמר לו, רבי, מפני מה ירדת מעל החמור? אמר לו, הרב, למה הרב עצר את הדרך? אנחנו באמצע הנסיעה, למה הרב עצר? אמר לו, אפשר, אתה דורש במעשה מרכבה ושכינה עמנו, מלאכי השרת מלווין אותנו, ואני ארכב על החמור? לא מכובד. מדברים דברים כאלה גדולים, רבן יוחנן בן זכאי ראה מה שאנחנו לא רואים. אנחנו לומדים תורה, לא רואים כלום, רואים את הגמרא. הוא ראה מה שאנחנו לא רואים, אבל לא שייך, לא שייך, שייך על החמור. התחיל רבי אלעזר בן ערך דורש ודרש. וירדה אש מן השמיים, וסיבבה כל האילנות שבשדה. פתחו כולן ואמרו שירה, האילנות. מה שירה אמרו? הללו את השם מן הארץ, תנינים וכל תאומות, עץ פרי וכל ארזים. הללוקה, ירדה אש מן השמיים, סיבבה את כל השדה. האילנות התחילו לומר שירה. רבי אלעזר בן ערך דורש במעשה מרכבה. כל הבריאה כולה. נענה מלאך מן האש, בתוך האש יצא מלאך ואמר, הן, הן מעשה מרכבה. זה מעשה מרכבה, הוא מדבר. עמד רבן יוחנן בן זכאי ונשקו על ראשו ואמר, ברוך השם אלוקי ישראל שנתן בן לאברהם, אבינו שיודע להבין ולחקור ולדרוש במעשה מרכבה. כך הוא ברך את התלמיד שלו, רבי אלעזר בן ערך. יש נאה דורש ואין נאה מקיים. יש נאה מקיים ואין נאה דרש. ואין נאה דורש. אתה נאה דורש ונאה מקיים. ואז הוא חוזר עוד הפעם. אשריך אברהם אבינו, של עזר בן ערך יצא מחלציך. והגמרא ממשיכה לספר. וכשנאמרו הדברים לפני רבי יהושע, היה הוא ורבי יוסי הכהן מהלכים בדרך. רבי יהושע ורבי יוסי הכהן סיפרו למה שהיה שם עם רבן יוחנן בן זכאי ורבי אלעזר בן ערך. הם בדיוק היו בדרך. אמרו, אף אנו נדרוש במעשה מרכבה. בוא גם אנחנו נלמוד משהו במעשה מרכבה. פתח רבי יהושע ודרש, ואותו היום תקופת תמוז היה. תקופת תמוז הכוונה היא זה שיא הקיץ. כן? כמו אנחנו עכשיו מתחילים, מתקרבים לשיא הקיץ. תקופת תמוז, אז מתחיל החום הקשה. בקיץ אנחנו יודעים שבארץ ישראל אין גשם. הם יושבים ולומדים, נתקשרו שמיים באבים ונראה כמין קשת בענן. והיו מלאכי השרת מתקבצים ובאים לשמוע כבני אדם שמתקבצים ובאים לראות במזמותי חתן וכלה.
מלאכי השרת באו להקשיב לדברי תורה של רבי יהושע בהדרשה שלו על מעשה מרכבה. הלך רבי יוסי הכהן וסיפר הדברים לפני רבן יוחנן בן זכאי, ואמר אשריכם ואשרי יולדתכם, אשרי עיניי שכך ראו. ואף אני ואתם בחלומי מסובין היינו על הר סיני, ונתנה עלינו בת קול מן השמיים, עלו לכאן, עלו לכאן, טרקלין גדולים ומצאות נאות מוצאות לכם. אתם ותלמידיכם ותלמידי תלמידיכם מזומנים לכת שלישית. אומר רש"י, איזה כת שלישית? היושבות לפני השכינה, יש כל מיני כתות שיושבות לפני השכינה. אתם כת שלישית. מה זה שנייה, מה זה ראשונה, מה זה? לא יודע. עד כאן זה גמרא מסרת חגיגה דף י"ד. מה זה אתם אומרים, מעשה מרכבה? להיות מעשה מרכבה זה דבר גדול מאוד. אז יש לדרוש במעשה מרכבה, ויש אהבות, עוד אהבות, הן הן המרכבה, ויש אנחנו במעשה התפילה שלנו, אנחנו בעצם, כל מעשה התפילה זה בעצם לקבל, להיות חלק מגילוי שכינה בעולם. זה בעצם מה שאנחנו עושים. אבל רבן יוחנן בן זכאי אומר לתלמיד שלו, רבי אלעזר בן ערך, הוא אומר לו, יש נאה דורש ואין נאה מקיים. יש נאה מקיים, אבל לא נאה דורש. אתה נאה דורש ונאה מקיים. איפה היה פה נאה מקיים? היה פה נאה דורש. הרי הוא אמר דברי תורה. אמר לו, רבי, אני אגיד לך דבר תורה. אז נאה דורש היה פה. איפה ראה פה רבן יוחנן בן זכאי את הנאה מקיים? אבל רבן יוחנן ראה את הנאה מקיים איפה? כשירדה אש מן השמיים, והאילנות התחילו לומר שירה. אז בעצם היה גילוי שכינה בעולם. הוא אומר לו, זה מעשה מרכבה. מעשה מרכבה זה לא לדבר על. אלא זה להוריד שכינה. אתה הורדת את השכינה. אתה נאה דורש ונאה מקיים. הנה, זה כל מה שסביבנו, זה מה שקורה פה. זה נאה דורש וזה נאה מקיים. ואז הוא אומר לו, אשריך אברהם אבינו. אשרי אמא שלך, אשרי אבא שלך, אשרי הרב שלך. איך הוא הגיע עכשיו עד אברהם אבינו? כי אברהם אבינו אין אהבות, אין המרכבה. האבות התחילו את המסע הארוך הזה, אחרי שהדורות שמרשיעים, כן? אדם הראשון, קין, דור המבול, דור הפלגה, אנשי סדום, מצרים, כל השבע דורות שעמדו והרשיעו, עמדו והרשיעו. דור אנוש, דילגתי גם כן, דור אנוש. שבע דורות, שבעה דורות שמרשיעים, דוחקים רגלי שכינה. לא רוצים בורא עולם, לא רוצים בורא עולם. ואז מגיעים שבעה צדיקים, שזה מתחיל מאברהם, יצחק ויעקב. לוי, קהת, אמרם, משה, שבעה צדיקים שכל אחד בדורו, בתורו, מוריד את השכינה בחזרה, מגלה אותה עד שמשה רבנו מוריד תורה, שזה כבר לארץ. ואנחנו כשומרי תורה מגלים עכשיו את הקדוש ברוך הוא בעולם, כל אחד מאיתנו שהולך. אז כל אחד מאיתנו, גם כל מצווה שאנחנו עושים, כל דבר קטן שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מה? עסוקים בגילוי שכינה. כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו עסוקים בגילוי שכינה. תפילה זה בעצם שלושה אורגנים ביום, שבהם אנחנו עובדים הדבר הזה, מתחילים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. זה מול מה אנחנו עומדים? מול בורא עולם שאנחנו מושכים אותו אל העולם. אם אנחנו מושכים אותו אל העולם, אז יורד השפע אלינו, יורד השפע אלינו, אנחנו יכולים כבר לבקש בקשות. זה יהיה השלב הבא של התפילה. ואז בעצם שם הוויה שלם זה כל התפילה. שלוש אותיות ראשונות, גדול גיבור נורא, פה יורד השפע, אומר הרמח"ל. ה' האחרונה זה אנחנו, זה הבקשות שמגיעות אחר כך, אנחנו המקבלים. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. בטח כל אחד מכם שאל את עצמו פעם, אם פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אז איך זה שעוד לא זכיתי בפייס? אני הרי כל כך רוצה. משהו פה השתבש. איפה, מה איתי? יש הרבה דברים שאני רוצה, רוצה ולא יוצא. איך זה יכול להיות? הרי פותח את ידיך ומשביע לכל, לכולם, ללא יוצא מהכלל. לכל חי רצון, כל מה שהוא רוצה. איפה אני? מה איתי? הבעיה היא שאנחנו שוכחים את הפסוק שלפני כן. עיני חוליליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. כשיש עיני חוליליך יסברו, כשהעין כולה אליך הפנויה, כשאנחנו פונים לבורא עולם, אנחנו בדרך כלל פונים לבורא עולם אחרי שאני לא מצליח להסתדר, אני בדרך כלל מנסה להסתדר לבד. אני אומר, בורא עולם, לא רוצה להכביד עליך, אתה בטח עסוק.
אני אנסה, תעסק עם האחרים בינתיים, אני אנסה להסתדר. אם לא, אני אפנה. כשאני לא מצליח, אני פונה אליו. זאת אומרת שאני מסתכל על בורא עולם שיש אותי ויש את הבורא. אז זה לא עיני חול אליך יסברו, זה לא כל העין שלי כולה אל בורא עולם, אני רואה את עצמי. איפה שאין ידי משגת, אז אני פונה לבורא עולם. כי בכל אני והוא, אנחנו ובורא עולם חולקים את הבריאה ביחד. קצת שלי, קצת אתה, איפה שאני נגמר, תתחיל אתה. זה שיבוש, זה לא נכון. אז אנחנו לא גילוי שכינה, אנחנו מגלים את עצמנו. וכשאנחנו מצליחים משהו, מה אנחנו אומרים? איך עשית? מה, תשאל כמה למדתי, כמה הכנתי, כמה תכננתי, כמה זה. מתי אנחנו מזכירים בדרך כלל את בורא עולם? כשאנחנו לא מצליחים. מה, איך קרה כזה פשלה? אפשר לספור לעולם, מה, יש אלוקים. יש אלוקים, ככה הוא רוצה. כאילו, הפשלות זה הוא, ההצלחות זה אנחנו, אם הצלחתי זה אני. אם נכשלתי, לא, יש אלוקים, מה אפשר לעשות? אנחנו לא עושים מה שאנחנו רוצים. בורא עולם. זה החלוקה בדרך כלל בינינו לבין בורא עולם. זה לא נכון ככה להסתכל. זה שיבוש. אם יש עיני חול אליך יסבר, הוא אדם שכל כולו עיניו נשאות רק לבורא עולם. אם הוא עושה משהו, זה רק בתורת השתדלות, אבל אין לו שום אבא מן ההתחלה של מחשבה שאני עושה משהו. אם יש עיני חול אליך יסבר, הוא, אז יש פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. כן. אז מגיע, זה אחד לאחד. אברהם מסר את עצמו על קדושת השם, קפץ לאש, יצא חי. תנסו אתם לקפוץ לאש על קדושת השם, לא תצאו חיים. אברהם אבינו קפץ, כי הוא היה עיני חול אליך יסברו. יוצא חי. הוא יוצא חי. הרן אמר, אח שלו, אמר, אם אברהם צודק, אני גם קופץ לאש. ואם נמרוד צודק, אז אני עם נמרוד. אז אמרו לו, טוב, תקפוץ, קפץ ונשרף. כי אצלו זה אם. אם, אם. אם, אם, אתה נשרף באש. הוא מת על קידוש השם, אבל הוא נשרף, לא יצא חי. אברהם ולא אמר, אם, אם. קפץ לאש. מסר עצמו לבורא עולם. כשיש עיני חול, יש עדות, כן? לא כל הספרדים עושים את זה, אבל יש עדות אצל הספרדים שכשאומרים פותח את ידיך, אז הם עושים ככה. ראיתם את זה פעם? מוכר לכם. מה זה עושים ככה? אז הרבה אנשים אומרים, כאילו, הוא פותח את ידיך, אז פותחים את הידיים. כן, אבל זה הוא פותח, לא אני פותח. פותח את ידיך זה לא אני פותח, זה בורא עולם פותח את ידיך. הוא פותח את הידיים ונותן לנו, מה אני עושה ככה? נראה לי שהמנהג הזה, כן, אם אנחנו מנחים לישראל, הם לא נביאים, הם בני נביאים הם. בשורש של זו, כשמישהו מגיע אליי ואומר לי, סליחה, יש לך, נגיד מישהו רוצה לשין סיגר, זאת אומרת, סליחה, יש לך אולי אש? ואין לי עליי אש. אז מה אני אומר לו? לא, אין לי. ככה אני אומר, אין לי. מה זה התנועה הזאת? אין לי. כביכול, אני מבטא בצורה מוחשית, אין לי. זה, לא יודע, אין לי, לא יודע. כאילו, ככה אנחנו עושים. פותח את ידיך ומשביע, פותחים את הידיים, אומרים בורא עולם, לי אין כלום. לא רק שאין לי כלום, אין לי יכולת לעשות כלום, אני כלום, כלום, אני כלום. אתה, רק אתה, רק אתה פותח את ידיך, אם יש לי משהו זה אתה, לא אני. זה פותח את ידיך. אומרים בורא עולם, פותח את ידיך, אתה פותח כי אני כלום, אני כלום, מה אני? כלום, אפס. אבל זה כשעובדים נכון מהמשפט הקודם. עיני חול אליך יסברו, כשהעיניים... כן, אצל המקובלים זה נקרא, כשיש התערות הדלתתא, כשיש התעוררות מלמטה, כשאנחנו מבקשים, אז יש התערות המלאה, אז זה יורד אלינו. זה תפילה. אנחנו בעצם מתחילים את התפילה, אנחנו בונים את כל המערכת שזה ירד אלינו, אבל קודם כל, זה צריך להתעורר מלמטה, מאצלנו. אחרי אנחנו יכולים להתפלל. אבל זה אומר שאנחנו מבינים שבמעמד של תפילה, כשמדברים על אלוקי אברהם ואלוקי יצחק ואלוקי עקב, אלוקים הגדול הזה, הגדול, הגיבור והנורא, שהכל זה הוא, הכל הוא, אנחנו כלום. אם אתה מבין טוב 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 שהכל זה הוא, אז אתה עכשיו מגלה את אלוקים בבריאה. כי אין אני, יש רק בורא עולם. אני כלום, אני אפס. ממילא, אז מה אתה צריך עכשיו? תבקש, אתה תקבל. אז אתה חונן, השיב ונוסלח לנו. כל הבקשות זה מגיע אחר כך. אנחנו מרכבה לשכינה. אנחנו בצד הנכון. זו עבודה של התפילה. זה נאה דורש ונאה מקיים. אתה לא רק מדבר על זה, אתה לא רק ממלמל בתפילה,
אלא זה עבודה, עבודה זו תפילה שצלחה. זה נאה דורש, נאה מקיים. ואז על אחד כזו, אשריך אברהם אבינו, כן, ברוך השם אלוקי ישראל שנתן בן לאברהם אבינו, שיודע להבין ולחקור ולדרוש, הוא נאה דורש, נאה מקיים. אשריך אברהם אבינו של עזר בן ארך יצמך על עציך. אברהם התחיל את המסע, ואנחנו ממשיכים אותו, אם אנחנו ממשיכים אותו. זה אבות תקנו תפילה, הם התחילו את המסע הזה. האבות תקנו את התפילה. הם אלה שמורידים את בורא עולם לעולם, הם מגלים אותו לעולם. הם מגלים אותו. הגילוי תמיד הוא בתפילה, בכל מצווה שעושים. אבל תפילה, אז ממש מדברים על זה. אנחנו פשוט מדברים, משוחחים עם בורא עולם על זה. אין לנו בלמנה כלום, אלא רק אתה. רק בורא עולם. אם כן, זה עוד, כן, אתם שמים לב, זה עוד הקדמה גדולה לנושא של תפילה. אבל כבר יותר אנחנו קצת כבר מתחילים כבר לגרד, לדבר כבר יותר על ה... במילים של התפילה. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק. מה, למה מזכירים את זה? מה הבאים להגיד פה? אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, שהוא ייחד את שמו עליהם, ואנחנו הבנים שלהם. ואם יש אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ואני הולך בדרך שלהם, אז הסוף יום מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. אנחנו קשורים אליו. אז הבנים של אברהם, כן? הבנים של האבות זה השבטים. והגאולה תבוא לא לשבטים, אלא לבני בניהם, זה אנחנו, צאצאי השבטים. אם אנחנו שייכים לשרשרת, אנחנו קשורים לשם. עבודה של התפילה זה מה שזה בונה. לפני השם לשפוך שיחו, תפילה להעניק, התפילה עוטפת אותנו. לפני השם, תפילה להעניק יעטוף, ולפני השם לשפוך שיחו, אנחנו משוחחים. אז אנחנו בונים תמונה באיזה עולם אני חי. זה עולם של מה שרואים בעולם, או מה שצריכים באמת לראות בעולם. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. אם אתה חי בעולם של שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה, אז אתה חזק בעיני כל אליך יסברו. כולם פונים אליך, ואתה נותן להם את אוכלם ואיתו, פותח את ידיך, הוא מסביע. אז פה זה מגיע. זה הזמן לפתוח את הידיים. אבל לא, תן, לא ככה. אין לי, אין לי כלום. אני אפס. שום דבר. הכל אתה. כאן מתחילה התפילה, ולכן אמרנו שבשלוש ברכות ראשונות של תפילת 18, אסור להוסיף מילה או לגרוע מילה. כי פה אנחנו לא מדברים על הצד שלנו, מדברים על הבורא, על הצד שלו. בבקשות שזה אנחנו, אתה רוצה להוסיף, תוסיף, אתה רוצה, אתה חושב שיש לך עוד משהו שלא הזכירו, כל מה שצריך נמצא בתפילה, כל הבקשות שצריכים, הרמב״ם כותב, חז"ל הקדושים, כל הפרטים שאדם אי פעם חשב, יחשוב, ירצה, לא רצה, הכל כבר נמצא מובנה בתפילה, כל הפונקציות נמצאות. מישהו מרגיש עדיין דוחק, לא רוצה, אבל כן להגיד בפורש שזה משהו שיושב לו על הלב, תגיד למה לא, אפשר להוסיף כמה שרוצים. וזה בצד שלך. בשלוש ברכות ראשונות, זה לא הצד שלנו, שם אנחנו בעצם עם מי אנחנו, מול מי אנחנו עומדים, מול בורא עולם. שם לא, אין להוסיף, אין להגרוע, אס-איז, ככה זה. אם כן, אז שוב, זה עוד שלב, עוד שלב בהבנה, בקבלה, בהרגשה, ב... אנחנו לא מקובלים ורחוקים מזה, כן, אני אומר, די לי, כן, אני מסתכל על עצמי, כן, כל אחד ייקח לעצמו, אבל לי, כשאני מסתכל בתפילה, אז יש תמיד את הקטע הזה של להבין, פשוט מה אומרים, פירוש מילים פשוט, עד כמה שאנחנו מסוגלים להבין. ויש סידורים שקצת מבארים, פירוש מילים פה שמה. אבל יש חוץ מזה, יש את, את האווירה, את מה אני אמור להרגיש בתפילה, מה אני עושה כאן בכלל. כן, נקרא לזה את, את המוזיקה, את הנעימה של התפילה. מה פה האווירה שבתוכה אני עכשיו פועל? מה אני עושה? זה הדיבורים שאנחנו מדברים, שזה לנו קצת חיזוק, כן? קצת, אנחנו זקוקים להרבה חיזוק בתפילה. תפילה זה אחד מהדברים שהם מאוד קשים. קירום זולות לבני אדם. יש דברים שהם, חז"ל אומרים, עומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. קירום זולות לבני אדם. קירום זה רום, גבוה. ומצד שני זה זול. קירום זולות, דברים שעומדים ברומו של אדם, של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. אומרת הגמרא, מה זה? אומרת הגמרא, תפילה. דברים שעומדים ברומו של עולם. ואנחנו מזלזלים בזה. והזלזול שלנו לא מגיע מרוח חלילה. כי אנחנו באמת יומדים בתפילה, ואנחנו, אין לנו שום מושג מה אנחנו עושים בכלל פה עכשיו. כל יום, כל יום, כל יום, כמה פעמים ביום, די, כבר נשפר, נמאס כבר, אין כבר כוח בזה כבר. מילא היה קצת מגוונים, אבל אותו תפילה כל הזמן. לכן שלוש ברכות ראשונות של 18, זה יהיה יום כיפור, זה יהיה ראש השנה, זה יהיה חג, זה יהיה יום חול, זה לא זז. הבקשות משתנות. הנוסח, כן,
התוכיות של התפילה היא משתנה. שלוש ברכות ראשונות זה שאנחנו עומדים מולו תמיד, זה בלוק, אין שינוי, אותו דבר. ישמים נוראים שמוסיפים, סיבה. זוכרנו מכמוך, מוסיפים. אבל לא גורים, אין להוריד. אם כן, דיברנו היום עוד הקדמה אחת. תן לה חכם ויחכם עוד, כל אחד שיקח לעצמו, אני אומר, משהו, אפילו הרגשה אחת. באחד השיעורים שמסרתי, אז מישהו אחרי השיעור ניגש אליי ואמר לי, אמר לי, יו, הרב, הרב עשה לי חשק, התפעל עוד פעם ערבית. הוא לא התפעל עוד פעם ערבית. לא לדאוג, הוא לא התפלל. אבל באותו רגע היה לי חיזוק גדול. כי אמרתי לעצמי, אני לא יודע כמה השיעור הזה משפיע על אלה ששומעים, משפיע אפילו עליי, לא יודע. אבל הנה היה פה יהודי אחד שלרגע אחד היה לו חשק, עוד פעם התפלל, לא התפלל, אבל רק החשק, האב והמין הזו, כבר היה שווה. מישהו כבר זה גורם לנו איזושהי קרבה לבורא עולם. אנחנו לא הולכים לתפוס את כל העולם, גדול עלינו. אבל איך אומרים, אנחנו בנוקאוט לא ננצח, אבל בנקודות. עוד תחושה, עוד נקודה. יש אחד שמתעורר בברוך אתה השם, אלוקינו ואלוקי אבותינו. יש אחד שאתה חונן, יש אחד שבמודים. יש אחד ביהו לרצון ובעושה שלום. לא נורא, עושה שלום התעוררנו? אז תפוס אותו עושה שלום. היי, ברור למה אני מדבר איתך עכשיו. סוף התפילה, אז גמרנו. תפוס עכשיו משהו. הרגשה בנקודות, באיכויות, פעם פה, פעם שמה. והיה זה שכרנו.